זה בדיוק ההפרש מרחקים שהם עברו. נכון? כי אם השוקיים האלה שוות, ההפרש מרחקים זה F2P. נכון? מי שרוצה שיסתכל ב-189, זה ההסבר שעכשיו אני עושה. אז הבנו שפה ייווצר מקסימום, אם הפרש הדרכים כאן הוא... למה? אורך גל אחד. נכון? כן. כולם מבינים את זה עכשיו? כן. שאלה? שאלה. אם הפרש הדרכים הוא למדה, נקבל גל מקסימום מסדר ראשון. עכשיו, מה קורה אם אני מוסיף פה עוד חריץ? אז תסכימו איתי שגם הוא ייצור עם F2 אותו הפרש? כן. כי זה בדיוק אותה סיטואציה ביניהם. אני אמש אחד? לא. יש ביניהם בול אותו מצב שהיה בינו לבינון פה. זה אותם משולשים? מה, מה? אלו חופפים, שניהם. לא, משולשים זה לא יכול להיות. מה? תזניח. אז תביא את זה בדיוק. למה הורדת בהנחה שלי, שפוגשת את הנקודה הזאת, יותר ארוכה מאשר הנקודה של... לא, A1P הוא דומה למשולש A1, S2 והחלטה הבאה שלנו, וה-P ו-S2P, S3, זה החופף ל-S1, S2P. איך יכול להיות ש-PA1 שווה את ביטה גבע? שמה שווה? PA1? PA1 שווה לביטה גבע. לא, לא, אבל המשולשים האלו זהים, לכן ההפרש מרחקים הזה הוא זהה, ולכן כשהוא מגיע עם התהפכות עם C פה, גם הוא יגיע עם C פה. אני לא צריך שהמשולשים האלו יהיו. זה עובר, הוא עובר עוד אחד שלך. הגל שנכנס ל-S2, עושה את S2P שזה עוד גבע. רגע, תשאל שוב, הגל שנכנס, חבר'ה תקשיבו, זו שאלה חשובה. הגל שנכנס ל-S2 עושה S2, קודם עד פי, קודם S2. אה, בסדר. עורך גב. ואז מפי עדי אחד, עוד מספר שלם של עורך גב. נכון. הגל שנכנס ל-S3, עושה גם S3 מפי גב, עורך גב. ואז נכנס ל-S3, נכון, נכון. אבל אתה צודק, תקשיבו להסבר פה, כי זו שאלה מצוינת. הוא עושה מרחק גדול יותר, אבל ההפרש הוא עורך גב אחד. זה הפוינט. הוא יכול לעשות ארבע פעמים נגיד הגב? הוא, תראו, S2 עשה עורך גב אחד יותר ממנו. הוא עשה אורך גל אחד יותר ממנו, ולכן הוא עשה שני אורכי גל יותר ממנו, אבל הם עדיין כולם מגיעים בסיום, לא מגיעים באותו מצב. הוא עשה, אתה צודק, הוא עשה שני אורכי גל לעומתו. לעומתו הוא עשה אחד יותר. ואם אני אשים עוד אחד, אני יכול לשאול את זה. אז כל ההפרשים מרחקים, פעולה שלמה של אורך גל, לכן זה יהיה מקסימום. פשוט יכול להמשיך את הענף לשחק פי, ואז רואים שהוא עושה אותו. נכון, בדיוק. אתה יכול להמשיך ככה. בדיוק, אז בנה. אוקיי? בוא נחזרנו לזה. עוד אורך גל. אני השוויתי בין S3 ל-S2, לא בין S3 ל-S1. בהשוואה ל-S1 הוא עשה שני אורכי גל. סבבה? אז ככה זה יהיה אם אני אוסיף עוד חריצים. תוסיפו פה עוד חריץ. הוא יעשה לעומת S3 איזה הפרש? לעומת S3. למדה. ולעומת S2 נגיד? שתיים. לעומת S1. כולם מבינים את זה? אין. אה, זה קטן בעוצמה שלו. אז עכשיו זה יענה על השאלה שלך. אני אסביר גם את השאלה. הבנת שכולם מגיעים לפה במקסימום. אבל שאלת אותי אם כל האמפליטודות שוות פה, של כולם. התשובה היא שחלק עברו מרחק גדול יותר, אז האמפליטודה שלהם דעכה קצת יותר. אבל עדיין בקירוב הם כולם מגיעים את האמפליטודה ואתם מזניחים את הדעיכה הזאת. חלק עבור מרחק גדול יותר פשוט. הוא עבר 3 שנים לא יותר ממנו. אבל... זה בדיוק יחסית עובד. כן, תשמע, אם יש לך 100 סדקים אז אחד מהם יעבור 100 אורכי גל, 99 אורכי גל יותר, אבל... אבל זה אורכי גל, זה זמן מאוד גדולה, אבל האנרגיה סך הכל לא משתנה. בסדר. זה פשוט השטח יותר קטן. נכון, אז האנרגיה של החלק שפוגע פה תהיה נמוכה יותר. נגיד S4 יפגע פה עם פחות אנרגיה מ-S1, אבל אתם מזניחים את הפער. אז התשובה השאלה שלך זה שלא כל הזמן תגידו את זה, אבל אתם מזניחים. כרגיל. השמש נקודתי, כנראה. אז עכשיו בואו נעשה תרגילים, ואז הוא באמת תמובן. הוא באמת תבין את הפואנטה בתרגילים האלה עכשיו. אז תראו, בשרי יש 3 סוגי תרגילים. זאת אומרת,
ממש ככה, שלושה שחוזרים על עצמם, רק יש שם סוגי תרגילים מסחריים. הסוג הראשון והכי קל זה שאלות. שאלות עם אור. מונוכרומטיים. אתם כבר כולם מכירים את המילה הזאת, אני מניח, נכון? כרומטי מייצג צבע, מונו זה אחד, כלומר אורך גל ספציפי שעובר בשרים. לא כמו אורך גל שעובר. נכון. אז אני מניח, אז אמרתי לי שעשית עם לייזר ירוק? ואדום. ואדום. אוקיי, אז זה ניסויים מונוכרומטיים. יש. אנחנו נלמד את זה בנושא הבא, לא הנושא הזה, אלא עוד שני נושאים, תדעו. אתה פסל לנו את הניסוי ומישהו כזה, תשאיר את זה, כי הוא הוציא אותי. לקחנו חברים את זה לא רואה לבן, ואז רואים שתיים. זה השאלות מהסוג השלישי פה. אוקיי, סוג שני, שאלות בהן האלומה מכילה כמה אורכגה ספציפי. מה זה אומר? נגיד האלומה שלי מכילה, לא יודע, 4 אורכי גל, שני נתונים. נגיד למה שווה 4 אורכי גל. אז כל אחד יתפצל לפי הפרטים של המדע. הם לא משפיעים אחד על השני. הם לא יכולים להשפיע אחד על השני במובן שאפילו אם זה שני גלים. יש להם בכלל אורך גל שונה, אבל עדיין תוצאה לספורט. מה? שני הגלים תראה, יש להם התפקות, אבל ברגע שהם עומדים בשרים, כל אחד יתפצל למקום אחר. תראו איך זה קורה. אתה תראה. נגיע לשאלות, וכל השאלות האלה יקבלו מענה תוך כדי השאלה. הסוג האחרון זה שאלות, בעין האלומה, מה היא מכילה פה? ספקטרום רציף של אורכי גל. כולם מבינים את הרעיון פה? Yes, it's a big pesta. I'm going to put it on the top of the shirt. That's it. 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 That
מאפיינים שרים במשחק. אפשר גם לספר? זה חתול הגדול היקף שאני עושה. זה חתול הגדול שאני עושה. מאפיינים שרים עקיפה באור מונוכרומטי. אתם מבין? אוקיי. זה תרגיל, עושים תרגיל ראשון באור מונוכרומטי. מקרינים שרים עקיפה באור מונוכרומטי, בעל אור אחד. באור מונוכרומטי, בעל אור גל, למדה שווה 6,000 אנגסטרים. תראה את היחידה פה? איזו דברים עושה עשרה. תראה למדה? אנחנו דברים את זה. 1 אנגסטרים שווה 10 במינוס 10. אנגסטרים. אנגסטרים. בואו שתגיד אומר דבלים. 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 1 אנגסטרים זה 10 במינוס 10. זה בערך אחד משנה. אני ממשיך להכתיב. במרחק L שווה 1.4 מטרים מהשריד. נמצא מסך. עכשיו פנית את זה, לא אוהב גלגל מסתדים. מה? נפס מדהים, כאילו. אתם תמיד תעזרו במקש. גדול? כן. שהאל מאוד גדול. עכשיו יש לי שאולה, אני אוהב לה מאוד מרחצי. סבתא שאני אקדת כזאת מקצוע. נמצא מסך, ועליו מקבלת תמונת התאפות. ועליו מה? מתקבלת תמונת התאפות. אורך השריד, חבר'ה תרשמו את זה, זה חשוב. אורך השריד הוא 5 סנטימטרים. אורך השריד הוא 5 סנטימטרים. אורך השריד הוא 5 סנטימטרים. זה הרבה, אבל הוא ממשיך להגיד, סתם ברע. והוא מכיל 2,000 צמחים. אה, עשרים ואחר כך. כמעט יש לך זמן, כמעט יש לך זמן. טוב, א', מהו גבוה שריד אין כוכבית? זה קרה. מה בבית ספר פה לא כוכבית? מה עוד? מהו גבוה שריד? יש לך זמן. אין כוכבית. טוב? יאללה, בואו נעשה את זה.
יאללה, איך אני כותב את האלף? רגע, אלף זה פועל שרים, כן? פועל שרים. אז איך אני רוצה את פועל שרים? מחלק על פעם... נכון. פועל שרים זה מספר סדקים ביחידת אורך. כמה סדקים יש לי? בחמישה סדקים. מה האורך בפועל? אז אני ממיר למטרים, כמו שאמרת. אחד חלקי D, D זה המרחק בין שני סדקים סמוכים, אבל הסברנו גם הגדרה שלו, זה מספר סדקים ליחידת אורך, אם יש לך את סך האורך ואת סך הסדקים.